חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל וזה סרט על הדבקת קרמיקה בעצמך. בגדול חשוב לי להגיד שאני לא בא מתחום הדבקת קרמיקה, אני בא מתחום עבודות גבס וצביעה, וכאן אני מדביק קרמיקות בעצמי בפעם הראשונה. אני חושב שזה מעניין לעשות סרט על מישהו שבעצמו עושה את זה בפעם הראשונה. אבל אני הסתכלתי הרבה סרטונים, איך עושים את זה, דיברתי עם בעלי מקצוע, ניסיתי לאסוף כמה שיותר טיפים, לכן גם בסרט הזה אני הולך לשפוך הרבה ידע תיאורטי, הרבה טיפים, לכן חשוב לראות את הסרט הזה, חשוב להקשיב, אני הולך לדבר על ציוד, כלים וכולי. אז לפני עבודה צריך לוודא שכל השטח הוא מתאים לעבודה, צריך לבדוק שפינה היא 90 מעלות. בגדול זה חשוב. אם בפינה הזאת אנחנו נצטרך לשים שם איזשהו ארון עם כיור, ארונית, שולחן או אמבטיה נגיד, אז חשוב שפינה תהיה 90 מעלות, שתהיה ישרה. בגדול אם לא שמים שם שום דבר זה פחות קריטי, זה לא חייב להיות ישר פלס. גם קירות, אותו דבר, צריך לעבור על הקירות עם סרגל, לראות שכל הקירות ישרים. יכול להיות שיש בעיות, בליטות, חלקים שקועים ועדיף לטפל בהם. למה? כי אם קיר הוא ישר אז יותר קל להדביק את הקרמיקה, השכבה של דביק תהיה יותר קטנה, זה יבזבז לנו פחות חומר, ובנוסף עבודה תרוץ לנו יותר מהר, יהיה יותר קל לעבוד. אם שטח לא ישר, עדיף לבצע יישור מקדים, אנחנו נדבר על זה בהמשך הסרט, איך אפשר לעשות את זה. כאן השטח הוא פחות או יותר ישר, יש איזה מילימטר פה ושם של הפרשים, אבל בגדול קיר הוא ישר. צריך לקחת סרגל ולבדוק הכל, ואם יש לנו הפתעות שאנחנו לא נראה אותם אחר כך. בנוסף, לפני עבודה צריך לבדוק את הקרמיקה עצמה. צריך להניח את כל הערכים על משהו ישר ולבדוק עם אצבע אם יש ערכים חריגים. כלומר גם במפעל יכול להיות פגם. יכול להיות שיש איזשהו עריך בלאי שהוא לא באותו מידה, שהוא גדול מדי, או שיכול להיות שהוא גם דק מדי, או שהוא עבה מדי. נניח כאן היה לי עריך אחד שהוא דק מדי, הוא לא היה באותו עובי. ואם במהלך העבודה אנחנו נופלים על עריך כזה, יכול להיות שהוא יעשה לנו בעיות. אז עדיף לקחת את כל העריכים, להניח אותם על משהו ישר ולבדוק הכל. בנוסף, תשימו לב, על כל עריך יש חץ, צריך להשתדל שכל החיצים יהיו באותו כיוון. בגדול יש בעל תפקיד שאמרנו שזה לא כל כך חשוב, שזה חץ בגלל זה כיוון היציאה עריכים מהמכונה במפעל, אבל בסופו של דבר עדיף לא לקחת הנחות ולהשתדל שהכל יהיה באותו כיוון. לפני העבודה גם אפשר לקחת כל העריכים, לסדר אותם על הרצפה מול הקיר איפה שאנחנו הולכים להדביק אותם, וככה אנחנו נוכל לחשב כמות העריכים פר כל שורה. גם נוכל לראות אם יהיו לנו עריכים שנצטרך לחתוך אותם. נניח כאן בפינה יהיה לנו עריך חתוך. וגם אני ממליץ בפינה, נניח אם יש עריך חתוך, עדיף לשים אותו בפינה. למה בפינה? כי פינה היא לא תמיד ישרה, קשה שם לייצב שורה של עריכים שלמים, אז עדיף שבפינה אנחנו נוכל לשחק עם החיתוכים, וניקח מידות פר כל עריך ונוכל לחתוך אותם במידות שונות. ככה בעצם אפשר להתגבר על פינה במידה ופינה לא ישרה. כנ"ל גם רצפה, צריך לבדוק רצפה עם קרן לייזר או עם פלס או עם סרגל, עם משהו ומטר. כאן אנחנו מחפשים נקודה הכי גבוהה ברצפה. למה? כי הרצפה היא גם לא ישרה פלס, יש פה הפרשים של מילימטר, 2-3,
אז בעצם שורה ראשונה אנחנו לא מתחילים מהרצפה. אנחנו כאן מחפשים נקודה הכי גבוהה ברצפה, מוסיפים לנקודה הזאת גובה של הריח, ובעצם זה יהיה לנו מידה לשורה ראשונה שאנחנו נתחיל. אז צריך לעבור עם מטר על כל הרצפה ולראות איפה יש נקודה הכי גבוהה. אז בעצם מנקודה הכי גבוהה אנחנו לוקחים גובה של הריח ופלוס 6 מילימטר. למה 6 מילימטר? כי אני בחרתי בצלבי ספייסר של 3 מילימטר, ועכשיו צריך לחבר פרופיל. בעצם כל העריכים של השורה הראשונה יעמדו לנו על פרופיל. אז שימו לב, אני סימנתי מידה אחת בלבד, לא שתי מידות, מידה אחת בלבד. יכול להיות שרצפה עקומה ואנחנו נסמן שתי מידות שהן לא באותו מפלס, לכן חשוב לקחת מידה אחת מרצפה, לחבר פרופיל ואחר כך עם בורג אחד, ואחר כך לפלס אותו על ידי פלס או על ידי לייזר, וככה בעצם יהיה לנו מפלס אחד. אם אנחנו ניקח שתי מידות מהרצפה, יכול להיות שיהיו לנו שני מפלסים שונים, כי הרצפה היא לא ישרה. אחרי זה שפילסנו את הפרופיל, צריך לחבר אותו עם עוד כמה דיבלים בנוסף. ועכשיו צריך להכין דבק. כאן אני משתמש בדבק הכי פשוט וזמין בשוק, זה דבק 109 של מיסטר פיקס. יש גם דבק BG40 שהוא גם רץ חזק בשוק, אבל בסופו של דבר חשוב להבין עיקרון אחד. אם אתם מדביקים קרמיקה על תשתית צמנטית, מה זאת אומרת? נניח על בטון, על טיח שחור או על טיח לבן על בסיס צמנט, אתם משתמשים בדבק צמנטי. אם אתם מדביקים קרמיקה לתשתית שהיא על בסיס גביס, נניח לוחות גביס או טיח על בסיס גביס, אתם צריכים להשתמש בדבק אקרילי. צריך להבין פשוט עיקרון פשוט, שצמנט לא הולך עם גביס בשום מקום. אם תשתית היא על בסיס צמנט, אז דבק הוא על בסיס צמנט. אם תשתית היא על בסיס גביס, אז אתם משתמשים בדבק אקרילי, נניח כמו סרמיק. כאן שורה אופקית של העריכים היא תהיה לפי הפרופיל 5 שחיברנו, והשורה האנכית אני אקבע לפי לייזר. אפשר גם להשתמש בפלס, אבל פשוט עם לייזר זה יותר קל. עכשיו אני מורח דבק קרמיקה על הקיר, אני שם אותו עם מרית על המליץ' ועם הצד החלק של המליץ', לא עם הצד המשונן, עם צד החלק של המליץ' אני מורח. תשימו לב שאני מורח בכל שורה. עם צד החלק אני מורח, ועם צד המשונן אחר כך אני מייצר פסים. ועכשיו עם צד המשונן ב-45 מעלות אני מעביר מליץ' ומייצר פסים. אם זה לא יוצא טוב איפשהו, אז פשוט מעבירים את זה עוד פעם עד שכל השורות יהיו באותו גובה. ועכשיו פשוט מניח קרמיקה על הפרופיל ומצמיד אותו לקיר. תשימו לב, לא צריך לעבוד כאן קשה מדי מכמה סיבות. קודם כל זה עריכים קטנים מאוד וקל להצמיד אותם. דבר שני, הקיר הזה הוא די ישר ולכן שכבה היא מאוד דקה. ובנוסף גם דבק הוא לא סמיך מדי וקל לעבוד איתו. פשוט מצמיד טיפה עם היד את הריח וכבר כל הדבק נמרח. ואחר כך בין העריכים אנחנו מצמידים צלבי ספייסר
זה צלבי ספייסר של 3 מילימטר. העיקרון בבחירת צלבי ספייסר הוא פשוט מאוד. אם ערכים שאתם משתמשים בהם הם איכותיים, אפשר לקחת צלבי ספייסר במידה קטנה כמו מילימטר. אם ערכים הם פחות איכותיים ויש סטייה במידות בין הערכים, עדיף להשתמש בצלב שהוא יותר גדול. ככה יהיה לי יותר משחק לכל עריך כאשר אני אדביק אותו. יהיה לי יותר קל לעבוד בעצם. אם יש סטיות בין המידות וכולי, עדיף צלב ספייסר יותר גדול, 3 מילימטר, משהו כזה. בצלבים של מילימטר משתמשים רק כאשר קרמיקה היא ממש איכותית ברמה גבוהה. אז פשוט שם את העריך ומצמיד עם היד, לא צריך לדפוק עם פטיש גומי. בדרך כלל בפטיש גומי משתמשים רק בריצוף, בעריכים ממש גדולים, כאשר קשה להצמיד אותם עם היד, שם משתמשים בפטיש גומי, בעבודות ריצוף. כאן זה קיר, עריכים קטנים, אפשר גם אם צריך, אפשר פשוט לתת מכה קטנה עם יד וזה נצמד בקלות. וגם חשוב שדבק לא יהיה סמיך מדי, שיהיה קל לעבוד, שהוא ימרח בקלות. ובסוף אנחנו לוקחים פלס ומוודאים שכל העריכים באותו כף, שאין מדרגות. ואם יש איזה עריך שהוא קצת בולט, אפשר לתת מכות עם היד ולהכניס אותו פנימה. כי בעצם גם דבק הוא די רך והוא נותן לנו את החופש לבצע פעולה הזאת. ובאותו אופן אנחנו מדביקים שורה שנייה. אני מורח דבק לאורך של כל השורה. אני ממליץ לכם לא למרוח יותר מדי דבק, גם תעשו את זה פר שורה או שפר כמה עריכים, מכיוון שאם אתם מורחים דבק והרבה זמן לא עושים איתו כלום, הוא פשוט מתייבש ואחר כך זה יכול לפגוע ביכולת הדבקות של הדבק. בגדול, אחרי חצי שעה, אם מרחתם במשך חצי שעה לא עשיתם שום דבר, בסופו של דבר זה כבר דבק שמאבד את היכולת דבקות שלו. אז תשימו לב לפי המיומנות שלכם כמה אתם יכולים למרוח כל פעם. אם אתם מיומנים, אתם גם יכולים למרוח לחצי קיר, ואם אתם גומרים את זה תוך חצי שעה, אז אין זה שום בעיה. אז עם צד המשונן של המלש מייצרים פסים, מעבירים מלש ב-45 מעלות, וכמובן אחר כך מניחים על השורה הראשונה צלבי ספייסר, זה צלבי ספייסר של 3 מילימטר, ומדביקים את העריך. תשימו לב לדבק, לחיצה אחת בלבד, כל הדבק נמרח. אפשר לעשות קצת משחקים ימינה שמאלה שימרח יותר טוב, וזהו. בסופו של דבר הדבקה היא לא קשה, הדבקה היא קלה ופשוטה. כמובן אם העריך לא נצמד אפשר לתת כמה מכות עם היד ולהצמיד. אני מציין, זה עריכים קטנים והשכבה של דבק היא דקה. אם אתם עובדים עם עריכים יותר גדולים ועם שכבות דבק יותר רבות, כמובן אפשר להשתמש בפטיש גומי. כאן אין צורך להשתמש בפטיש גומי. אז כאן במהלך ההדבקה אני רוצה לדבר על כמה טיפים. אז קודם כל מבחינת הגודל של צלבים, צלבי ספייסר, אמרתי שעם צלבי ספייסר שהם יותר גדולים, יותר קל לעבוד, מכיוון שיש יותר משחק בין העריכים. במידה והעריכים לא ממש ישרים, יש איזשהו עריך שהוא גדול יותר, יש יותר משחק בין העריכים ובעצם יותר קל לעבוד. עם צלבים יותר קטנים, נניח בגודל של מילימטר וכאלה, כבר יותר קשה לעבוד, זה לוקח יותר זמן, צריך להיות יותר מדויק וחשוב להבין את זה. טיפ שני זה גודל של שיניים של מלג'. תשימו לב שיש מלג'ים
עם כל מיני גדלים של השיניים. נניח אני כאן עובד עם מלג' שגודל השן שלו זה סנטימטר. אז כל פס כזה על הדביק זה סנטימטר. זה בעצם עושה לנו שכבה דקה של דביק. מכיוון שקיר הוא פחות או יותר, הוא ישר, ואני עובד כאן עם שכבה דקה של דביק. תשימו לב שיש מלג'ים עם שיניים יותר קטנות, יש אפילו שיניים של 8 מילימטר, זה כבר שכבה ממש דקה. ויש גם מלג'ים עם שיניים יותר גדולות, סנטימטר וחצי ואפילו 2. מלג'ים עם שיניים כאלה מיועדים לשכבות הדביק יותר עבות, איפה שגם עושים ישור תוך כדי הדבקה. וגם חשוב להבין את זה, שכאשר יש לי שכבת דביק יותר עבה, אני יכול גם לשחק עם העובי של הדביק ובעצם לבצע ישור תוך כדי הדבקה. טיפ שלישי זה ישור מקדים. כמובן ניתן לבצע ישור מקדים, אפשר לקחת סרגל, לעבור על הקיר, לראות איפה חסר חומר וניתן להוסיף שם חומר, כמו טיח על בסיס צמנט. נניח אם אנחנו עובדים בחדרים רטובים, חדר אמבטיה, מקלחון, שירותים, שם לפי התקן חובה לעבוד רק עם טיח על בסיס צמנט. צמנט זה מלט. טיח יכול להיות בצבע לבן, טיח יכול להיות בצבע שחור, וחשוב להבין את זה. טיח צמנטי הוא יותר חזק, הוא מסוגל לשאת עליו את הקרמיקה, ניתן גם לבצע איתו ישור עד 10 סנטימטר, ובנוסף גם בטיח על בסיס צמנט יש מלח טבעי, שמלח הזה מונע התפתחות של עובש, וגם טיח הזה לא מפחד ממים, הוא דוחה מים ולכן הוא מיועד לחדרים רטובים. בנוסף בחדרים רטובים מומלץ לבצע איתום, למרוח עם רולר או עם מברשת 2 שכבות של איתום, נניח כמו חומר סיקה 107, שזה איתום דו-רכיבי והוא מיועד לעבודות כאלה. וגם על הסוגי דבקים אני כבר דיברתי, אמרתי שאם תשתית צמנטית משתמשים בדבק צמנטי, ואם תשתית היא על בסיס גבס, נניח טיח גבס או לוחות גבס, אנחנו משתמשים בדבק אקרילי. אין דבק על בסיס גבס, לכן בגבס אנחנו משתמשים בדבק אקרילי, כמו סרמיק של טמבור. וטיפ אחרון, אני ממליץ אם דבק יוצא אחרי חצי שעה של הדבקה בערך לנקות את זה, לא להשאיר את זה ליום למחרת, כי זה יתייבש ויהיה ממש קשה לנקות את זה, ובעצם אחר כך זה יסבך לנו את העבודה עם רובה. אנחנו נעשה רובה אחר כך, לא בסרט הזה, בסרט אחר אנחנו נעשה רובה, ובשביל לעשות רובה חשוב שהחריצים בין הקרמיקה יהיו נקיים. אני מקווה שהבנתם את כל מה שאמרתי. במידה ולא הבנתם, אתם יכולים לשאול את השאלות האלה בתגובות מתחת לוידאו ואני אסביר לכם שוב פעם. וכאן כבר אני מורח דבק לשתי שורות של קרמיקה. אפשר לעשות את זה גם, אמרתי, במידה ואתם מספיקים להדביק ערכים תוך חצי שעה, ניתן למרוח דבק גם לכמה שורות.
ובפינה אנחנו לוקחים מידה עבור כל אריח שאנחנו נצטרך לחתוך, כי יכול להיות שמידות יהיו שונות, הפינה היא לא סופר ישרה, יכול להיות שיהיה הפרש של 2 מילימטר, של 3 מילימטר אפילו, ואפשר לחתוך קרמיקה באמצעות מכשיר מיוחד לחיתוך קרמיקה. בעצם יתרון של מכשיר כזה שניתן לחתוך עריכים גדולים די בקלות, בלי רעש ובלי אבק. כמובן אפשר גם לחתוך קרמיקה עם דיסק, אבל זה פחות פרקטי כי זה מייצר הרבה רעש ואבק. בנוסף ניתן לחתוך קרמיקות קטנות עד 40 סנטימטר בגודל וב6 מילימטר עובי באמצעות חותך זכוכית כזה. יש על זה סרט מפורט איך לחתוך עריכים עם חותך זכוכית. אני משאיר לינק לסרטון הזה בתיאור מתחת לוידאו אם אתם מעוניינים לראות. אני אשאיר שם הרבה קישורים לכל מיני סרטים נוספים שיכולים לעזור לכם. ובפינה אני מעביר מליץ' עם הצד הצר שלו. גם בצד הצר של המליץ' יש שיניים. מאוד נוח לעבוד בפינות במקומות יותר צרים. כמובן כאן אותו עיקרון, להכניס צלבי ספייסר, להצמיד קרמיקה היטב לדבק, שדבק ימרח כמו שצריך. אני מנקה פה עם מקלף צבע, כזה מרית מקלף צבע שמיועדת לעבודות צבע, עליו שלו די קשיח, ואיתו אני גם מנקה את השאריות של דבק, כמובן בעדינות, הכל בעדינות, בכוח סביר בשביל לא לפגוע בקרמיקה. וכאן תשימו לב, גם טיפ חשוב, עכשיו אני רוצה להכניס פרופיל בשורה האחרונה של הקרמיקות, כי זה נגמר לא בפינה מצד אחד זה נגמר פה פשוט על הקיר, באמצע קיר, ושם אני רוצה להכניס פרופיל, לכן כאן אני מדביק שורה אחרונה עכשיו. אני הורדתי את הפרופיל, ולכן הריח האחרון אני עכשיו מפלס לפי קרן לייזר. תסתכלו על הקיר, רואים את הקרן לייזר, ככה שיהיה לי את הקו הכללי, קו התייחסות שלי. תשימו לב שגם
בין הרצפה לאריח יש צלבי ספייסר של 3 מילימטר, גם ששם נוכל לבצע איתום על ידי רובה. ועכשיו אני מדביק עריכים של השורה הראשונה. עוד פעם אני אומר למה אני עושה את זה עכשיו, בשביל להכניס פרופיל מיוחד, ואפשר להכניס אותו רק כאשר דביק רטוב, ולכן אני מדביק את השורה הזאת עכשיו. בעצם לא יכלתי לעשות את זה מקודם, גם כי היה שם פרופיל ולא היה ניתן להדביק את האריח האחרון. מדביקים עריכים, לא שוכחים לוודא עם פלס שהכל ישר. את הפרופיל הזה ניתן לחתוך על ידי מסור ידני רגיל למתכת. אני עשיתי סרטון על המסור הזה. זה מסור שחותך אלומיניום, מתכת, קרמיקה, פלסטיק, בעצם חותך הכל, אפילו זכוכית. אם אתם רוצים לראות, יש סרט מפורט על המסור הזה. וכאן מנגב את השאריות של החומר, עודפים שנשארו מהשכבה הזאת, ועכשיו אני פשוט לוקח ומכניס את הפרופיל פנימה מתחת לקרמיקה, פשוט בעדינות עם האצבעות לכל האורך של הפרופיל, לוחצים עליו ודוחפים אותו פנימה, ככה לאט לאט הוא נצמד. ואחר כך עוברים עם אצבעות ומצמידים את זה היטב. עוד פעם, כאן הדגמה נוספת, פשוט זה פרופיל ארוך, לא היה ניתן לצלם באופן מלא, אז ככה לוחץ עם היד ודוחף אותו, מצמיד אותו לקרמיקה, ואחר כך בסוף צריך לעבור על כל האורך של הפרופיל ולהצמיד אותו עם אצבעות. עוברים ומצמידים אותו. כאן בפינה גם אני רוצה להדגים שגם בפינה צריך לשים צלבי ספייסר, שגם בפינה בעצם יהיה לנו רובה של 3 מילימטר, שאחר כך נוכל שם למלא ולבצע איתום. ועכשיו מדביקים את השורה הראשונה שבין הרצפה לקיר. תשימו לב, אם עשינו את החישובים שלנו בהתחלה נכון, אז כל העריכים עכשיו אמורים להיכנס. אני מזכיר, אנחנו לקחנו שם מידה מנקודה הכי גבוהה ברצפה, לקחנו גודל האריח פלוס 6 מילימטר לשתי רובות, כל רובה 3 מילימטר. ועכשיו בעצם אם עשינו את זה ככה, כל העריכים אמורים להיכנס בלי בעיה. ובעצם כאן יכול, אם יש הפרשים, יכול להיווצר לנו מצב שאיפשהו תהיה לנו פשוט רובה יותר עבה. אנחנו בעצם משלימים את החיסרון הזה של שינוי מידות על ידי רובה. נניח בחלק מהמקומות, כאן תהיה רובה לא 3 מילימטר, תהיה כאן רובה של 4 מילימטר מכל צד. אבל כאן דווקא אין הפרשים גדולים, ופחות או יותר הצלחתי להתגבר על הבעיה הזאת רק על ידי שינוי מרווח ברובה.
אז ברובע, איפה שאני לא שם צלבי ספייסר, יש שם רובע באזור 4 מילימטר. זה שורה ראשונה, לא רואים את זה שם ממש, אבל בסופו של דבר אני מעדיף לעשות את זה ככה מאשר שלא יהיה לי רובע בכלל. חברים, אז אנחנו סיימנו את העבודה שלנו. נשאר לנו רק לעשות רובע. רובע אנחנו נעשה בסרטון אחר. נעשה סרטון נפרד על הרובע. בסופו של דבר אמרתי, אני לא איש שעוסק בהדבקת קרמיקה באופן מקצועי, לכן אתם מוזמנים להעביר ביקורת, לתת טיפים, להביע דעה בתגובות מתחת לוידאו. אם אהבתם את הסרטון תשימו לייק, אם לא אהבתם את הסרטון תשימו דיסלייק. אם יש לכם שאלות ניתן לשאול אותנו בתגובות מתחת לוידאו, תירשמו לערוץ כמנוי, זה לא עולה כסף, אני אשתדל להוציא סרטונים נוספים. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות.